אתמול בערב, בנאום קולח, ביבי הראה לעולם הישג מטורף של הקהילה המודיעינית הישראלית. למקרה שלא הספקתם לראות, השורה התחתונה, Iran lied. וכמו ששיקרה בעבר, היא גם תשקר בעתיד. מאות אלפי המסמכים חושפים שאיראן רימתה את הסוכנות לאנרגיה אטומית, בטענה שלא הייתה לה תוכנית צבאית לנשק גרעיני. למה עכשיו? ב-12 במאי, טראמפ החליט האם לחדש את הסנקציות על איראן שהוסרו במסגרת הסכם הגרעין ב-2015. במידה והנשיא החליט לחדש אותן, ארצות הברית למעשה תיסוג מהסכם הגרעין. איך הנאום של ביבי התקבל באמריקה? ישנה הסכמה רחבה על ההישג האדיר של הקהילה המודיעינית הישראלית במציאת המסמכים. אבל נראה שלמרות שהמסמכים מצביעים על כך שאיראן שיקרה בעבר לסוכנות לאנרגיה אטומית בנושא תוכנית הגרעין שלה ובפרט בנושא נשק גרעיני, נראה כי הפרשנים האמריקאים לא השתכנעו שיש ראיות לכך שאיראן מפרה את ההסכם היום. כשנשאל על תגובתו לנאום, טראמפ, שאחת האמירות החביבות עליו היא שהסכם הגרעין עם איראן הוא ההסכם הגרוע ביותר שאי פעם נכתב, אמר בתגובה, רק מראה שאני צודק ב100% לגבי ההסכם. Has really shown that I've been 100% right. אז האם טראמפ באמת יחדש את הסנקציות וייסוג מהסכם הגרעין? גם אם וושינגטון לא השתכנע כי ישנן ראיות שאיראן מפרה את ההסכם, נאומו של ביבי בהחלט נותן פוש לכיוון נסיגה. אך גם הצד השני של אלו שרוצים שארצות הברית תישאר בהסכם נותן פייט. שבוע שעבר הנשיא הצרפתי מקרון והקנצלרית הגרמנית מרקל, שניהם הגיעו לוושינגטון בניסיון לשכנע את טראמפ שלא לסגת מן ההסכם, וטענו שישנן דרכים לטפל בסוגיות שמדאיגות את טראמפ בנוגע להסכם ללא לסגת ממנו. מחלקת המדינה האמריקאית מנהלת מגעים עם הקולגיות האירופאיות שלה בנושא, ומהפנטגון אנחנו מקבלים מסרים שהם אינם בטוחים כיצד נסיגה תשתלב בגיבוש אסטרטגיה כוללת להתמודדות עם איראן. עוד מוקדם כדי לומר, אך נראה שציר טראמפ, בולטון, פומפאו בכל זאת נוטה לכיוון נסיגה מההסכם. מה יקרה? So we'll see what happens. I'm not telling you what I'm doing. נגלה ב-12 במאי. נמשיך לעדכן ונתראה בפרקים הבאים של עבודים בוושינגטון.